מאוד נהנית להיות שותפה בכנס הזה, ופה אני מחזיקה בעצם שני תפקידים, גם הייתי מרצה במליאה, קצת לקחתי אנשים קדימה בזמן לטכנולוגיות משאבי אנוש, ראיתי אותם איתי, אנשים שישבו מאוד מרוכזים בכנס הזה, הם פשוט נמצאים בהרצאות, הם לא מטיילים, וזה משהו מאוד מאוד ייחודי לכנס ולזמן ולשעה ולקיץ, אנשים מתעניינים, אנשים שבאמת מחפשים את השינוי במשאבי אנוש. זה כנס נפלא, מאוד חשוב שאנשי המקצוע ייפגשו, גם עם דיציפלינות שנוגעות למשאבי אנוש, בסך הכל זה התחום הכי חשוב, הפרט במקום העבודה. סך הכל אני מאוד מתרשם מהכנס, הוא נותן באמת נקודת ראות מאוד רחבה, המון נושאים, אני חושב שהקצב טוב, התכנים מעניינים, וסך הכל התחושה שלי טובה, אני לא מאמין שרק עוד הצהריים והספקנו כל כך הרבה עד עכשיו. יש משהו אחר בכנס שלכם, אז תשמרו אותו, זה מאוד חשוב.